אם לא נופלים, לא לומדים. שלום לך. לא עובד לי, רגע, לא עובד לי הסטארטר. הסטארטר לא עובד לי. מחבק עצים בצורה הזאת. שאמרנו, זה לא הזמן לעשות קונצים. כמו בן אדם. משה, אתה פה? תן, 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 תן. תן. שואו, כמעט חיבק את העץ הגדול. וואו, על השם כבר! טוב מאוד, מה אתה? זונה וזונה, יאללה. מספר עדיין במקום? תבוא? לא, לא. יאללה, בסדר. אין לה עוד כוס וודקה ויקמח עליו. 8. עובד בשביל להפתיע, פותח שבילים. זה היה בכלל למטה. הייתי כל הכבוד. איזה נגולה? גז, גז, גז! No se glitcha.